שבת שלום, משה רדמן, ממובילה המחאה. שבת שלום. אתה אומר השבוע בראיון לכלכליסט שהמטרה של המחאה עכשיו היא בעצם להפיל את הממשלה, וכשאתה נשאל איך אתם יכולים לעשות את זה, איך אתם יכולים להביא לחילופי שלטון, אתה מסביר, מתחילים להקשות על הכלכלה, נראה בקרוב מהלך של משיכת כספים מהבורסה, אנשים יתחילו להיחנק ממשכנתאות, לא יהיה כסף לקנות בסופר. אתה בעצם אומר שאתם מתכוונים לפגוע אקטיבית בכלכלה כדי לנסות להחליף את השלטון. לא, זה ערבוב של הרבה דברים, זה אחת הבעיות ברעיונות כתובים. מה שאני אמרתי זה שאחד הכלים שיש לנו כמחאה זה מחאה כלכלית, כמו שיש אנשים שמפסיקים התנדבות כי הם מרגישים שהם לא מתחברים לממשלה. יש גם אנשים שיחליטו להוציא את הכספים שלהם מישראל, ואנחנו כבר רואים את זה דרך אגב. רואים חברות, רואים פרטיים, וזה משהו שאנחנו נראה בשבועות ובחודשים הקרובים הולך ומתעצם, כי יש כאן ממשלה. אבל אתה לא מנתח כאן מצב, אתה אומר שזה בעצם מה שאתם רוצים לעשות, שזה מה שאתם דוחפים לו. תשימי לב, גם אמרתי שזה מצער מאוד, ולצערי הרב זה יקרה. בואי, אני אספר לך סוד, גם תומכי רפורמה וגם מתנגדי רפורמה, שניהם קונים בסופר, כולם קונים בסופר, כולנו משלמים משכנתאות. אף אחד לא נהנה מזה שיהיה פה עכשיו עלייה של הריבית או פגיעה במשכנתאות. אבל תומכי הרפורמה יגידו, אתם תורמים לזה שיהיה עכשיו יותר קשה לקנות בסופר, כי אתם מייצרים את הדבר הזה. ב-24 שעות האחרונות, ראש הממשלה ושר האוצר האשימו אותי בזה שהכלכלה נפגעת. את מבינה לאן הגענו? לא S&P, לא מודי'ס, לא מורגן סטנלי, לא אף אחד. משה רדמן והחברים שלו, ככה אמר שר האוצר וראש הממשלה, הם אלה שפוגעים בכלכלה, נו באמת. אבל רגע, אבל אתה יודע, דווקא באמת בשבוע שבו מודי'ס, לפחות בדוח שלה, אומרת שמה שמשפיע על הכלכלה, מה שמשפיע על היציבות הכלכלית, זה באמת המהלכים של הממשלה, הפגיעה בעצמאות בית המשפט, חוסר היציבות שהיא יוצרת. אתה בא ודי נותן לצד השני הוכחה לטענות שלו, שהמחאה היא זאת שמייצרת את חוסר היציבות הכלכלית. תזכרי תמיד מי מחולל את האירוע. מי שמחולל את האירוע זה הממשלה. הרי בוא נשאל אותך שאלה פשוטה. אם החקיקה תיפסק, המחאה תיפסק, ברור שכן, נכון? אם המחאה תיפסק, החקיקה לא תיפסק, ולכן מי שמחולל, מי שמניע את כל הגלגל הזה, זה ראש הממשלה וחבריו סמוטריץ' ואחרים. מודי'ס לא צריכים אותי שאני אגיד להם להוציא כספים או לא להוציא כספים מהארץ, הם יודעים טוב מאוד מה קורה כאן. הם ראו כאן ראש ממשלה שעשה פעולה יחד עם הקואליציה שלו, 64 נגד המנדט הציבורי. אין להם מנדט ציבורי, אין לנו סקר היום של ישראל היום, רק 18% מהציבור מוכנים לחקיקה חד צדדית. זאת אומרת, יש כאן ממשלה ללא מנדט ציבורי. מודי'ס לא צריכים שאנחנו נגיד להם שזה אומר שהמצב במדינה הוא על הפנים. בוא נפרוט את זה לפרטים. אתה אומר שבעצם השלב הבא של המחאה זה מחאה כלכלית, אז מה זה כולל בפועל? אני אומר שבנקודה הזאת, שראינו ממשלה מנותקת לגמרי שפועלת נגד רצון הציבור, אנחנו נראה כספים שיוצאים מהארץ. אנחנו רואים חברות, אני אתן קצת נתונים מההייטק. לא, אבל אל תיתן לי תחזית מה אתה חושב שיקרה. תגיד לי מה אתם כמובילי מחאה מתכוונים לעשות, מתכוונים לייצר. אף אחד לא עושה שום דבר בצורה מרוכזת, הכל קורה בצורה בודדת, בדיוק כמו שאנשים מפסיקים התנדבות, כי הם לא מרגישים חלק ולא מרגישים יכולת לשרת ממשלה כזו, כי הם רואים לאן הדברים הולכים, וזה החובה האזרחית שלהם, בדיוק אותו דבר יקרה מבחינת כספים. אין ניסיון לארגן מרד מיסים, לארגן משיכת כספים. אם יש עכשיו יזם, אנחנו רואים את זה, 80% מהסטארט-אפים שנפתחו ב-2023 נרשמו בדלוור. 80%, זאת אומרת כמה אקזיטים עתידיים הלכו לישראל כבר בגלל ההפיכה המשטרית הזו, אז זה יקרה עוד ועוד ועוד. ומה שקרה כאן, הגונג הזה שראינו לפני כמה ימים, ממשלה מנותקת שלא מוכנה להיפגש עם הרמטכ"ל, לא מוכנה להיפגש עם ראש אמ"ן, מתעלמת מנגיד בנק ישראל. הדבר הזה יגרום לבריחת כספים נוספת, ולהמון חברות ובודדים להוציא מכאן כספים. ואתם לא תתרמו לזה בשום צורה? כלומר, מה השלב הבא מבחינתכם, אחרי מה שראינו השבוע? אז בסוף המחאה הזו מורכבת מבודדים, אני מזכיר לך, זה מאות אלפי אנשים שכל אחד מקבל את ההחלטות לבד. אני כן חושב שאנחנו נראה התגברות של הוצאת כספים, והתגברות של אי אמון בכלכלה הישראלית, בד בבד, הנה, ראינו היום את מנכ"ל משרד החינוך, אנחנו נראה עוד הרבה אישי ציבור מהמשרדים הממשלתיים וממערכת הביטחון פורשים, כי כל אדם בר דעת שמסתכל על הסיטואציה הזאת, שרואה לאן הממשלה הזו הולכת, ואני מזכיר לך עוד פעם, בחוסר אחריות מוחלט, הוא לא ירצה לשתף עם זה פעולה, הוא לא ירצה לשתף פעולה, וצם המצפון שלו לא ייתן לו. אז אין איזה משהו מאורגן אחד, אף אחד לא קורא פה לא למרד מיסים ולא להוצאת כספים, זה קורה מעצמו. אבל בעצם אתה אומר ברעיון הזה שהמטרה היא להפיל את הממשלה. כלומר, גם הטענה הזאת של הצד השני, שזה לא החקיקה המשפטית, אלא פשוט הרצון להפיל את נתניהו, זה מה שעומד כאן, מקבל בעצם את אני לא אמרתי את המילה נתניהו ברעיון אפילו לא פעם אחת, אני אגיד. כן, זאת הממשלה שלו, אבל. אני חושב שמה שקרה פה השבוע, זו לא הייתה הצבעה על ביטול עילת הסבירות, זו הייתה הצבעה על הדלגיטימציה של הממשלה. מבחינתי, ממשלה ש-64 לא היה צדיק בסדום אחד. קואליציה שלמה, שבא הרמטכ"ל ואומר לה שביטחון ישראל נפגע, ובא הנגיד ואומר כלכלת ישראל נפגעת, וכל ראשי המשק אומרים שהמשק ייפגע. אז המחאה לא תפסיק עד שהממשלה תיפול, או שהמחאה לא תפסיק עד שהדברים פה יירגעו ויחזרו למסלול? או שהממשלה הזו תפסיק מהניסיונות שלה להפיכה משטרית, או שהיא צריכה ללכת הביתה, אין אופציה אחרת. אני משום מה, יש לי תחושה שהם לא מתכוונים לרדת מהרעיון הזה של ההפיכה המשטרית. אז רגע, אז מה שאתה אומר למעשה, שגם אם תהיה עכשיו הידברות,
בין קואליציה לאופוזיציה. על מה? זה לא... על מה, קובי? לא, אני המשך החקיקה. אני מקשיב לך בקשב רב, אני גם, אתה יודע, אני גם משתתף בהפגנות, אבל אני תוהה לרגע, כשאתה אומר, אם לא תיעצר החקיקה, לא תיעצר המחאה, האם במילים אחרות אתה לא בא ואומר, המיעוט כופה את עצמו על הרוב, ואז מה כל הרעיון הדמוקרטי אם הרוב שנבחר באופן לגיטימי לא יכול להעביר חקיקה? שאלה מצוינת. אז קודם כל, כמו שאמרתי, ראינו סקר מהיום של ישראל היום, לא תגיד שאיזה מישהו שהוא נגד נתניהו, ישראל היום 82% מהציבור לא בעד החקיקה הזאת. זאת אומרת, הרוב הזה של ה-64 מנדטים שהיה לפני כמה חודשים, הוא לא קורה היום. טוב, לא בעד החקיקה הקיצונית, אבל האם לצורך העניין, ודרך אגב, כמו שגם דיברנו כאן קודם, יש לא מעט אנשים שחושבים שיש מקום למשל לצמצם את עילת הסבירות בצורה כזאת או אחרת. יש מקום לדבר אולי על הרכב הוועדה לבחירת שופטים בצורה כזאת או אחרת. 1 או 0? לא. אי אפשר הידברות? אפשר הידברות על כל משהו לא פוגע דרמטית במבנה המשטר, אוקיי? אם עכשיו יש מישהו שמביא נוסחה על ועדה לבחירת שופטים, שהוועדה נשארת בלתי תלויה ולא פוליטית, ברור שכל אחד, אני לא פוליטיקאי, הפוליטיקאים יצטרכו לדון, לבוא עם פתרונות, יהיו גופים מוסמכים שיגידו שהם סומכים את ידיהם על זה, ואנחנו נתמוך, ברור שכן, אבל אתה מסתכל רגע על התמונה הגדולה ולא נכנס לכל סעיף ספציפי, ואתה רואה לאן הם רוצים ללכת. לא טוב להם משטר דמוקרטי, אתה רואה את זה. לא טוב לסמוטריץ', לא טוב לבן גביר, כל אחד עם הקפריזות שלו וגם לא טוב לאמסלם. תודה רבה לך שהגעת.